חזרנו למגרש הכדורעף, הקבוצות מתארגנות לפתיחת המשחק, ויתאר מהאולפן מיכה כשר. בבקשה מיכה. ערב טוב לכם גבירותיי ורבותיי, מהיכל הספורט המקומי. אנחנו רואים פה את תחילת המשחק, כאשר בשתי קבוצות משחקים 18 שחקנים, שהם בניגוד לחוקה, אז כל השחקנים התחלפו וכך כולם יוכלו לשחק. ואנחנו רואים מאבק על הכדור בין שתי הקבוצות. המאבק הוא חריף ביותר, כאשר הנה ניסיון של קבוצה אחת להעביר את הכדור, עמי שקד מנחית, הכדור עובר, פה הכדור נופל. שימו לב שעכשיו אלי מנור מנחית. רמי אבני כושל והכדור עובר לקבוצה היריבה. פה מכה פתיחה של דרור אפשטיין, אמנון מלי מנחית, הכדור, תכף נראה, הכדור בכל זאת עבר את הרשת, הצלה. פה אלי המזוקן מנסה להעביר את הכדור, אבל בסוף לא מצליח. פה דרור אפשטיין כשלה להעביר את הכדור. פה אנחנו רואים מאבק על הכדור ששימו לב הוא כמעט ולא נופל לארץ. הנה עוד ניסיון של הקבוצה, כאשר אברהם תור מנחית, הכדור עובר והקבוצה מצליחה להציל. עוד ניסיון של יוסי גיסיס, עוד הצלה של הקבוצה השנייה. הנה דרורה מנסה להעביר. אלי מנור הצליח הפעם להעביר, ונקודה נוספת לקבוצתו של עמי שקד שמעביר את הכדור. פה אנחנו רואים את אמנון מעביר לאברהם. אלי מנור מעביר את הכדור. עוד ניסיון, רמי אבני הצליח הפעם להעביר את הכדור. הנה, חסימה טובה של... בעוד המשחק נמשך, נצפה בחלק מהמבצעים היותר מוצלחים ליד הרשת. פה אנחנו רואים את אברהם תור, אם הוא סביר, מנחית בקלות. פה עמי מנדל, עמי שקד, מנסה להעביר את החסימה, להעביר אותו, לחסום אותו, לא מצליח. הנה הפליימקר גרשון וילן לאלי המזוקן, שאלי מצליח להנחית היטב. הנה עוד ניסיון של אברהם תור. כפי שתוכלו לראות, זה צוות ה... פלחה לשעבר אברהם תור וגרשון וילן. המשחק עכשיו נפסק, בעוד אנחנו צפינו בהנחתות, יש איזה ריב על כדור. מיד נראה מה קרה. מיכה, אולי תסביר לנו מה קרה שם. פה כנראה שהכדור לא עבר את... איפה שהוא צריך לעבור. הנה האירוע מתחילתו. הכדור פשוט... אמנון הציל כדור מהצד. מיכה, אם זה חוקי הכדור הזה של אמנון? כנראה שהכדור לא היה חוקי, כי הוא לא עבר את הקו המסומן. בשתי הרשתות, ברשת יש שני סימנים לבנים, וכדור פשוט לא עבר את העבר מאחורי הקו הלבן. פה הוויכוח מתנהל, הוויכוח בסיאו. אנחנו רואים שזה גרשון וילן, ועדה מרכזת, חושב שזה הוא בבית. אירוע זה גרם לפיצוץ המשחק שהתנהל ברוח ספורטיבית לכל אורכו. חבל שהתופעות השליליות האלה מגיעות גם אלינו.